אוקיי, התחלתי. שלום כולם. אנחנו הולכים לשחק טוליס פקטורי בפעם הראשונה ביוטיוב. אוקיי, אנחנו מתחילים. גם ליבי פה, היא לא רוצה לשחק, פשוט לדבר. כן. אנחנו מצטערים. עכשיו, עובדה. עוד מי שלא מוכרת נותן לה פשוט. מה? לא מי תצטרף אלינו? קוראים לה קייט 201407. למי? הייתי תקוע. אני רוצה. אוקיי, הנה. אני אלך לעשות מכונה אחרת. אוקיי, אני אעשה אותה. אל תדאג, הם לא כל הזמן שומעים אותך. הם לפעמים שומעים. יואו, ליבי גם מפספסת. יס. אני צריך זן, כי זה הביליטי שלי. אני רוקי הבנאי. זהו, יש מפלצת אבל. אוקיי, אני רוצה להראות לך קסם, אני יכולה לבנות. אני רוקי הבנאי. אני בניתי את הרדיו הזה. הנה, קח את הרדיו הזה בניתי. היי דקסטר. הנה אח שלי. כן. אתה יכול לברוח במכונות. אתה צריך עכשיו להביא חלקים. מפלצת רוקי בצד הזה. זה מחבק אותך. אבל דרך היחידה לצאת... אפשר לצאת נכון. אני לוקח את החלקים. אני בורח לחיים שלי מדג. דג, לא! לא, רוקי עליי גם! אפשר עזרה? הם מורגים אותי. לא, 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 לא. לא! אני צריך עזרה. אתם מרימים חלקים? קדימה, תלכו לרכבות! רוקי אי אפשר, זה קשה איתו. מה? וואו, ליבי ממש בשקט באמת.
ליבי. סיימתם מכונה? גם אנחנו הולכים לסיים את המכונה האחרונה, אני וליבי. אני צריך לבנות. רוקי הבנאי הולך לבנות. הוא הולך למכור את מה שהוא בנה. קפה זה טוב מאוד בשביל. זה מנסה לי לא הכי ארוכה. אוקיי, אני הולך. ביי. עכשיו אני צריך... שאלתי את ליבי שם. אומייגאד. אני רוצה לעשות לליבי משהו, אבל אני לא יודע אם הוא יעבוד עכשיו. אני הולך לנסות. אוי. אז אתם תעשו אותה, אני כאן הבנאי לא צריך לעשות עבודות, הבנאי צריך להרכיב. ליבי, תלכי לשם. ליבי, תן לי להרכיב את זה. נעלתי אותך ליבי. הנה. מפלצת! נראה לי ליבי הביאה אותה, למה ליבי? מצאתי את המכונה. אני עושה אותה עם ליבי. אנחנו עוד מעט נסיים את המכונה. סיימנו כבר. את הולכת למקום הנכון! היי. איפה ליבי? המשחק הזה לא הולך. ליבי! איפה את? ליבי, לגמרי! ליבי, תרוצי! יו, מה את עושה, ליבי? ליבי חושבת שיש המון זמן כאילו. אני סבא. הדמות הזאת קצת נראית כאילו שהיא מאחרת, תראה. היא מאחרת והיא רצה. פליז לא זה ליבל, אני שונא את זה, אני אמות. היא לא מפחידה אבל אוקיי, תלחץ על הדברים הכחולים שהם כאילו כחולים. כן, הדברים האלו, אז תלחץ עליהם. אני צריך את הריפוי הזה יותר ממכם, יש לי חיים, יש לי קצת חיים, ואם לא יהיה לי את זה אני לא יכול לעשות את זה טוב.
טיפי מתחבאת. איפה היא? אוקיי, כנראה יצא. כן, יצא, זה אקסטנו עכשיו. אוי ביי, זה ליבל! זה ליבל ממש שם. אנחנו צריכים להיות בשקט. אני אקח את זה. עכשיו אני בונה. אאו, למה שהם יעשו לי את זה? אני פשוט... לא מים, אני שונא את המים. המים כזה מצדיקים. אני יכול להיות יותר מהר עם זה. אוקיי. כן, באתי לך. מביטים לי טוב. עכשיו! לך מהר. אתה בא? אני בא! הוא לא עושה לך המון טוב. כן, אתה רוץ! יש לך עוד סטמנה לרוץ. אין המון זמן, אני צריך לרוץ. אני צריך ללכת כי אין לי סטמנה. תרוץ ו... יס! זה היה קשה אבל עשינו את זה. מה? אני די נעשה את הסרטון. תראו איך אני הולך. בטח יגידו, תלסי, נכון? כן, אבל הם יודעים שזה אני מהקוד. סיקרן טיפל. תעשה אותה. אני אעשה את המכונה הזאת. סיימתי אותה. מישה. אם ראיתי מפלצת איפשהו לידי, אבל... אוקיי, ראיתי. הבנתי, זה האח שלך. הכלב? המפלצת זה כלב, היא פה. זה אח שלך. אני הולך לבנות. ואני הולך למכור את זה לדקסטר, כי אני לא יודע מה זה עושה. וואי, יש מכונה. אני הולך לעשות מכונה. אני על המכונה האחרונה. אני חושבת בגדולה. כן. אין מכונה למעלה. אתה שם? יא.
נכון, לא השתמשתי בזה עדיין. אבל אני אשתמש בזה בשביל לעשות סל לדקסטר. תודה דקסטר. של הגנבים האלה. מה? של הגנבים. הוא כן. כן, אז? אוקיי. ייי. מפתיע ראשון. אני צריך את הזנק הזה. זנק. מכונה. לא, מפלצת זורו, לא ריזק. לא, אני לא אתן לך. עשיתם מכונה אחת. המפלצת הזאת כזאת מעצבנת. כן, זה עוזר עם המכונות. יש עוד מכונה, ראיתי את זה. אימא'לה, מפלצת זרו הייתה ממש שם. אני מאשך לעשות. אתה הולך לעשות? אני הולך בינתיים להשיג זנק בשביל לבנות עוד משהו, כי אני צריך לבנות עוד משהו בשביל להיות יותר חזק ואז לעשות סל לדקסטר ואז יהיה לי יותר כסף לקנות לנו ריפוי. לבחור לדקסטר. אני לא יכול לקנות את הריפוי הזה, אין לי כסף לקנות את הריפוי. הריפוי 150 כסף. אני לא יודע, זה פשוט עוזר מאוד. אני מנסה להשיג את זה. ייי, 12 סטאפ. אני לא נותן לך טין, אין סיכוי טים, אין סיכוי. ביי ביי טים. אני אבנה. בניתי. טאק, אומייגה ספאד, ריזק ספאדי, אני לא אוהב את הריזקט הזה. לא רואה כלום, אני... זה מלא לי, זה קודם למות. אני באה!
או, זה טוב למכונות. תשתמש בזה על מכונה. כן, שתציל אותי טוב. עוד תציל. המשוגעים. תעשה את הדבר הכחול הזה עם הברק על המכונה הזאת. על זה, לא, על זה. נכון, זה מוגן יותר שם. אבל גם אתה יכול לעשות. תשתמש בזה, פשוט תלחץ. לא, באיפה שאתה רוצה. ואז זה יעבוד. מפלצת נפלה. לא יודעת איך ללכת על זה בזהירות. גם אני. אני בא. לא! וואו, זה היה מהר. לא, נפלתי. אני צריך. אומייגאד, מפלצת סטי. אוקיי, אני אחכה. אוקיי. אני בא! הנה ריפוי. אני יכול להביא לך את הריפוי. פשוט אתה צריך לחכות. יש את זה במדבקות. אוי. אוקיי, קח. היה לך מספיק? אז אני אשתמש בסליב, כי גם לי. אוקיי, יש לי עכשיו הכל. רגע, מה אתה לעשות כאן? אני לא יודע. צריכים הם להרים ולשים את זה, אבל תיזהר. אתה אומר. אני תקוע! היי. יש שם. כן, זה קשה לברוח ממנו. ממש נרבו לידי. ואני בורח לחיים שלי. איך אתה ראית אותי? איך הוא ראה אותי? איך? אתה יודע? גרוע מאוד לי רחוק. כמה פעמים שלך? מה? 50. רוקי רואה אותי עכשיו. אני הולך... רוקי. אוי לא, רוקי חטף לי את כל החלקים. למה רוקי? הרוקי הזה חטף... אומייגאד. הוא הולך עכשיו מאוד לאט. החלקים שמה, אבל המפלצת גם. אנחנו נצטרך ללכת מאוד בסקט. ובסקט זה אומר ככה. מצאתי. לא, אל תדאג, היא עליי. תלך. וואנטי. מה הולך עכשיו? לקחתי. הוא בא אלייך, כשתדע.
ריפוי ואתה צריך אותו. יש לי 50, זה בסדר. אתה תשתמש בריפוי, אתה צריך. מה? מה נגמר? מה? נגמר? אוקיי, אז במה נשחק עכשיו? רגע, תום. אתה רוצה בהגרלה? מה הגרלה? מה? אני לא אוהב קראפט בריין רוט, זה קצת מסבב. שנשחק במשחק, אני אראה לך, חכה? שנשחק במשחק הזה, שאני עכשיו הולך להצטרף, אבל זה פשוט לא נותן לי. הגנב האחר, כאילו, זה פה תמונה של גנב ובת. מה שאני משחק? אומייגאד, אתה לא מאמין מה מצאתי. בוא, תראה פה. אם תזיז את זה לבא, אז אתה תראה מה קורה. זה מראה שאנחנו החוטפים. בוא ניכנס. מה? אני לא יודע איך נזירת הכל. נכון. אני מדווח עליך. אף פעם לא צריך לנצח. תבין? אז ננסה לנצח. מה שנצח הכי טוב. יש לנו גם רק 6 דקות. ניקח את הכל לקרק. אוקיי, אני מוכן. סטאט. הם חיכו את זה מדן ליזור. סטאט. אוקיי, קדימה. אני יודע מה. אתה פותח? זה הדרך היחידה. רגע, חכי שנייה. תתחבא. איך אני עושה קרול? לא, זה לא איך. טלוויזיה. אני הולך. אבל הוא ממש פה.
מה מצאתי? אני מנסה לברוח לחיים שלי. עכשיו במטבח. אני פה בסלון. כדאי לי לסבור את הדלת הזאת? אני פתח את הדלת. מה תשוט אותם? אני הולך. לאן? אני הולך. מה? טוב. זה לא מספיק עליו. אני מוגן. היי. אני בא איתך. לא! אני בא. היי! אני הולך ל... אני בינתיים הולך לעשות האק, אוקיי? זהו. תתחבא פה. כי נראה לי הם הולכים לצבוע את זה. כן, הם לא הולכים לצבוע את זה. כן, סברתי את זה. אני יכול. אני אעשה. סברתי. אוקיי. אוי. אני הולך בתוך זה. ביי. מצאתי צעצוע! אימא'לה, הפחדתי. פגע אותי איתי. אוקיי, קדימה. תסע? זה קל יותר. אוקיי, סבבה. אני אקח את זה. תלך, בסוף אני
לא מעניין אותי. אני לא מפחדת. לא, כי אני כן אולי. ביי. מה? מה נגמר? לא. תראה מה אני זמן לשחק. מה? בוא נברח שם מהפתיע את זה. איפה אתה? איפה זה? זה לא מראה לי אותך. אי אפשר להיות שוטרים. חבל. אני גם מבין. אי אפשר? מה? היי, היית עושה להעל אותי, חצוף. למה כולם פה זה רעד? רוצה שאני אדרך עליו? יס. אתה צריך להיזהר. אני אתקשר לבי, אני אתקשר. אני גם עולה. אנשים פה עלינו. האנשים האלו פשוט. לקחתי אותך, אתה בא איתי. נהיה מוגנים פה, תאמין לי. אתה אצלי. אוקיי, הנה. למה? אני עזרתי לך, וזה מה שאתה עושה. וואי, אני בורח. אני הולך לבית שלי. הבית שלי פה. אני לא רוצה שתגרם, המסתרות עליי. לא, פליז, אני פשוט ילד קטן, אני פשוט לא רוצה, אני לא רוצה. עליי איתה. אני אנסה למצוא בן. אני עדיין לא מצאתי.
לא. לא! לקחו אותי, אני בסיטר. אני בשיא 6. אני צריך עזרה לצאת. מה? אני בורח מכאן. גם ברחתי מהכלא. אני עדיין לא. בביוב. היי חברים, אני יכול לעשות כאן אימוץ? חברים, אני לא יכול לעשות אימוץ, לא. גם אני ברחתי. מאיפה ברחת גם? ברחת מכל הכלא? לא רציתי לזכור את זה, רציתי לראות, מצאתי מקום שלעולם לא היינו בו. אתה לא תאמין, אני בביוב. המקום הזה באמת. תבוא לכאן, אין מסדרות בביוב. כדאי לך נוח כאן גם. אתה לא תאמין, סגרו אותי, בבקשה תבוא להציל אותי. לא. ואני לא מצליח לצאת. אני תקוע בביוב. אומייגאד, תודה לאיש הזה. ברגע הוציא אותי. תודה רבה לאיש הזה. אני לא הולך מכות, אבל הולכים מכות עם המשטרה. אני הולך להכין לאנץ'. אני הולך לחטוף כסף מהקפטריה. זה היה לי כסף קפטריה, אהבתי את הכסף שלכם, ביי. מה הולך? האיש הזה פתח את הוונט. בקפטריה, תבוא לקפטריה. וואו. הוא הצליח באמת להוציא את זה. היי, אני בקפטריה, תבוא. כדאי לך לבוא לקפטריה. אחרי זה תבוא לפה, כי... עבדתי הכרה. מה זה הכרה? אני בשיא 5. אוקיי. הוא מחכה סתם, לא יפה.
אני הולך לג'ים. תגידי, אתה עושה גם זה פסקת המסכמים לאנשים? איפה? זה לא קורה לנו. אוקיי, למה לא? אוקיי, אני יוצא. חכי שנייה. אני אשתמד. אוקיי, אבל שיש לי טלפון אליי. רגע, טוב, תיכנס נבטא לך טלפון טוב? טוב, טוב, זה טוב שאני ואתה נהיה ביחד בדברים. אוקיי, אבל את מי נעשה סכם? למי נעשה סכם? ואנשים שאנחנו לא מכירים. אוקיי. ונפתח לנו את השרה כבר. אל תיכנס לי כלום, אתה רואה איזה דברים יש לי? אני רואה. כזה טרללה או טרללה. תמשיך את הקיבלו, תפתח אותו. אוקיי, אני מסתכל. מה? למה יש לך את הלגנדרי? זה הרבה יותר מזה פי 1000. וואו. זה טוב. אין לי מקום בבית. אני בינתיים הולך להסתכל אני מסתכל באקאונט השני שלך. אתה רוצה משהו לכסף? לא, אני פשוט מסתכל. כסף, תקרנט. וואו. אתה כנראה... למה יש לך כאן טריפי טרופי חמוד עם המון טרייטים. כן, זה נדיר ממש. זה טריפי טרופי נדיר. אתה יודע, נכון? אני... נכון, יכול לעשות טריפל. לא, יש לך גם טריפי טרופי. מה? יש לך טריפי טריפה, יותר לך זה יותר טוב? אין לי עדיין טריפי טריפה. היה לי מזמן. אבל עכשיו אין לי. מתי מתחיל לעשות סקאב? אני אצטרף אליך. חכה, לא, תשב בשרת. אני פתחתי, כנס. אוקיי. כנס אליי. רגע, אתה יודע מה? לא הייתי פחות חברים, לא מבין? אצלך, יש לך מלא חברים. תפתח רק את השרת, תפתח. את השרת שלי? גם המון אנשים. אוקיי, בשרת שלי המון אנשים הצטרפו, אבל תנסה לעשות להם סקן, ואני אצטרך כמה מהדברים. תנסה שהם יגנבו לך, אוקיי? תנסה שהם יגנבו לך, תיתן להם לגנוב. אני לא אתן להם לגנוב לי. אצלי, תנסה אליי. אני... מזמין את כולם. אצלך? אוקיי. אני אצלך. זה הבריירות שדיברתי עליו שהשגתי. אתה יכול להיכנס ולראות עליו. ולראות את הבריירות הסיקלטרה בסיקלטרה הזה. פתח לי, צריך את זה לאייטם. מה, שכל
עשינו רגע, אוקיי? תראה מה יקרה לך. כן, זה... אבל תחזיר אותו, אוקיי? תחזיר אותו אחרי זה, אוקיי? Cicleteira bicicleteira. כן, זה מה שדיברתי עליו שהשגתי. אוקיי, אבל אתה מבטיח שאתה תחזיר לי את הדברים האלו. אוקיי, אני... Tung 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 sahur. היי. מה? להביא לליבי טרללה טרללה? כן, תביא לה. היא תואר. מה? תשמור את בדיקה. את מה? את הטרלה טרללה. אני אשבור הכל. עם הרדיו אקטיב ועם הבלאקול, עם זה. היי! מה אתה עושה? לאן אתה הולך? מה? טוב, אתה יודע מה? לא צריך. תעשי קרב. לא. בבקשה. אני לא אוהב את הקרבות האלה. בבקשה, תבואי, בבקשה. הקרבות האלו קשות. כי חוטפים, לא, אי אפשר להשיג עוד הפעם. מה? אנחנו ביחד בדברים, אתה זוכר? מה, אפשר לעשות את זה ביחד? אנחנו ביחד בדברים, נכון? אבל אתה תחטוף לי את הבריידירות. תשמע, אתה בא לי את המסתר בעצם מהשיר. ואתה תבטא את כל כמה ביסקלטרה. אתה רוצה... אולי שתעשה את זה עם אנשים אחרים? כאילו שיצטרפו? לא טוב, אתה סתם אחי. אבל תחטוף לי, לא יהיה לי בריידירוטים טובים. טוב, נחזור לך. אוקיי, אני מאמין לך. אני מאמין לך, אבל אל תעשה לי סכם. רגע, תבוא לי טוב, הכל. הכל הכי כיף. אתה בוא לי טוב, על שתי דיקלטרו, תנסה את זה. מה זה כזה דיקלטרה? אז תראה. רדי? מתחילים. Cicleteira bicicleteira.
Cicleteira bicicleteira. Cicleteira bicicleteira. Cicleteira bicicleteira. אתה עכשיו תביא לי בחזרה את הציקלטרה? אל תעשה רטארד טו גיים, תצא, זה ישים אותך בפאבליק לובי. בוא תיכנס, זה מחזיר, נכון? תראה שאני לג'י. זה הכיף, לא? כן, זה הכיף. אבל קצת אותך עכשיו, ממש הרבה פעמים, כי הכלי הזה, וכך את זה חזרה. אוי. נכון, אני צריך לחכות. מה אתה עושה? לא לחטוף לי. לא תקבל את זה לראות, זה בואי שנייה. Cicleteira bicicleteira. Cicleteira bicicleteira. את הכי טובים שלי הכי למעלה? אוקיי, אני אשים את הציקלטרה שלי בהכי למעלה. היא הכי טובה. היי! ביי, תראה את ריביקס. אוקיי, תוציא את המון אחד. לא? כן. אני אצטרף אליך, אני פשוט שם את הברנרוטים הכי טובים שלי ואני קצת מצטרף. כן. אני בודק אם יש לי ברנרוטים טובים. כן, הטריפול טרללה ליטו. חכה, זה הברנרוט היחיד האחרון שלי שהוא הכי טוב לא, האחרון הכי טוב שלי זה הטריפול טרללה ליטו.